אז צדיק א', עמוד ב'. ואלדה, תודה רבה תבורך, עד לה התגזר אברהם, הבלי היי דרגה כדאמרן. כיוון דה התגזר, ישהו עשה ברית מילה, מיד וירא הוויה אל אברהם, אז זה כבר ראינו, לפני הברית מילה, אז היה לו רק את בחינת המלכות בדרגה הנמוכה שלה יותר, אחרי הברית, כל הדרגות העליונות מתגלות דרך המלכות. התחזון כולו, דרגין על היי דרגה, כל הדרגות העליונות נראו על הדרגה הזאת, הדרגה הזאת הכוונה היא למלכות. נלך העולם שהכל נראה לו. בסדר? צדיק א' עמוד ב', מי שצטרף. והי דרגה, מליל עימי כדכחזי בשלימו. מידת המלכות נבנתה בשלמות עם כל הדרגות שמעליה, ואברהם התקטר, נקשר מדרגה לדרגה, ועל בברית קיימה קדישה כדכחזי בשלימו. כן, אברהם בעצם הגיע לשלמות שלו אחרי הברית מילה. תחזי, כמה דהית גזר אברהם, נפק מעורלה ועל בקיימה קדישה, והתעתר בעיטרה קדישה, ועל בקיומה דאלמה קיים מלא. עכשיו בעצם זה לא סתם נקרא ברית, ברית מילה היא בעצם ממש זאת ש... בעצם מחזיקה את העולם, העולם בעצם בנוי עליה. אברהם אבינו בעצם נבחר להיות זה שממשיך את הדרך האלוקית בעולם, ולכן זה בנוי עליו. והברית מילה בעצם היא זאת שסוגרת את זה באופן סופי. וכדי התקיים אלמה בגיני, לכן העולם קיים בגללו, בגין דכתיב, אם לא בריתי, פה הכוונה לברית מילה, יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. וכתיב, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם, בהי ברעם, הי זה המלכות, באברהם, וכולה ברז אחד הקיים. בעצם שני הפירושים, הרי המילה בהי ברעם יש לה שני איזה, או בהי ברעם, או באברהם. אז שני הדברים הם אחד בעצם, כי אברהם נשלם, בברית מילה נשלמה מידת המלכות, שדרכה מתגלים אליו, וממילא הכל בזכותו. אז תולדות השמיים וארץ הם חיים, הם קיימים בזכות אברהם, בהי ברעם. וזה הכל בזכות הברית מילה. ובשעת הדקות שבריחו אך מלא לאדם, כל עינון דרין דאלמה, ראינו שהקדוש ברוך הוא הראה לאדם הראשון את כל הדורות הבאים, וחם אלון כל חד וחד, כל דרה ודרה, כולו קיימה בגינתא דעדן, באהו דיוקנה דזמינין לקיימה באי אלמה. כולם היו בגן עדן בדיוק באותה הדמות שבה הם הולכים לרדת ולהיפגש ולהיראות פה בעולם. כלומר, יש קשר, נגיד ככה בזה, יש קשר עדוק בין העולם הרוחני לבין העולם המעשי. וכל הנשמות שאחר כך הם ירדו למטה והתלבשו בתוך גוף, אותם נשמות בדיוק, רואה אותם אדם הראשון בשורש הבריאה, בראשית הבריאה, רק שהוא רואה אותם מלובשים בלבוש הנשמתי שלהם, לפני שהם יורדים לפה ומתלבשים בלבוש הגשמי. ותחזי, היתמר, כיוון דחמה לי לדוד, דלאו בי חיים כלל, אז עכשיו אדם הראשון רואה את כל הדורות קדימה, ואז מה הוא רואה? הוא רואה שיש אחד באיזשהו דור, קוראים לו דוד, ואין לו חיים, כאילו אין לו שנים, אין לו... כל נשמה, הוא רואה כאילו את החיים שלה, את הזה שלה, והוא רואה שאין לו חיים. כיוון דחמה דלית לחיים כלל, טבע, טמא, ויהיו יבלה מדילי 70 שנים. בגין כך, אבלה לאדם 930 שנים,
ואינון 70 נסתל כולה לדוד, כן, ידוע שאדם הראשון חי 930 במקום 1,000, בעצם היה צריך לחיות 1,000 שנה, וביום החולך, היה לו יום אלוקי זה 1,000 שנה, אבל הוא נתן, אגב זה מאוד מסביר מה שכתוב על דוד המלך, שהוא מידת המלכות שאין לה מעצמה כלום, זאת אומרת, כאילו, אפילו חיים, כאילו, החיים עצמם שלו לא היו משלו. את, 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 את שנות החיים שלו הוא קיבל ממישהו אחר, כן? קיבל מאדם הראשון, שזה שיא הדבר שמראה איך כאילו אין לו חיים מעצמו, כי זה עניינה של מידת המלכות. מידת המלכות היא ספירה שכל עניינה זה הקבלה מהמידות האחרות, ולהפוך את מה שמקבלים למציאות של חיים, למציאות של שפע. זה מה שעושה מידת המלכות, שהיא, לכן דוד המלך מאוד מזוהה עם הענווה. כן, האנוכי תולעת, היא תולעת ולא איש. כלומר, כי מידת המלכות, היא, אין לה מגרמה כלום, לא שיש לו איזה משהו מעצמו, אלא כל מה שיש לו זה רק לקבל מאחרים. האמת היא שיש לו המון, כי כשהוא מקבל מאחרים, הוא מקבל את הכל, הוא מקבל מכל המידות האחרות, ולמעשה בלעדיו, כל המידות האחרות הם לא, להם אין חיים, כי אין להם מי שיהפוך אותם לגורם משפיע, לגורם משמעותי. לכן יש פה כאילו, במידת המלכות יש סוג של הפוך על הפוך, ומצד אחד אין לו כלום מעצמו, מצד שני, יש לו הכל. כלומר, הוא לא מידה אחת, הוא לא או חסד או גבורה או זה, הוא כולם שמופיעים דרכו, ודרכו הם משפיעים. על כל פנים, אז דוד המלך מקבל 70 שנה מאדם הראשון. ומילדה, רזה דחוך מתאו. לדוד, לית לי בר 70 שנים מאדם קדמה, וכולה רזה דחוך מתאו, וכל מה דלטטה, כולה איו ברזה דלילה. זה מעניין שהזוהר מדי פעם ככה מזכיר לנו, כל מה שאתם רואים פה למטה, הכל מתחיל מסודות עליונים. אתה רואה דוד המלך, אתה רואה שהוא חי 70 שנה, אתה חושב שזה מקרה, אתה חושב שזה, לא יודע, חי, מת, במקרה או בגיל כזה, אין דבר כזה. כל דבר שאתה רואה פה למטה, כל בן אדם, כל גיל שיש לו, כל מציאות שיש לו, הכל מתחיל משורשים עליונים. כמובן שמדובר על דוד המלך, אז זה יותר בולט ויותר מדברים על זה, אבל עקרונית, הוא אומר, כל מה דלטטה יש לו שורש בסוד עליון. נתח חזי. בכל עניין דיוקנין דנשמתין דאלמה, כולו זיווגין זיווגין קמי. לבטר קדעתיין לאי אלמה, קודשא בריחו מזווג זיווגים. עכשיו עוד פעם חוזר לנושא הזיווג, זה היה לנו לפני זה כמה זמן. איך הוא הגיע לזה? מזה שהוא דיבר על האדם הראשון ודוד המלך, והוא הזכיר שכל מה שיש למטה יש לו סוד למעלה, אז עכשיו הוא אומר, זה גם קשור לעניין של הזיווגים. זאת אומרת, אתה רואה פה בעולם שלנו, אתה רואה זכר, חפש נקבה, מתחתנים, בעצם השורש שלהם מתחיל למעלה, ולמעלה בעצם הזכר והנקבה הם אחד, שראינו את זה כבר בעבר, כשמגיעים פה למטה, הם מתחברים. אמר רבי יהודה, קודשא בריחו מזווג זיווגים, ואמר בת פלוני לפלוני. כן, אמר הידוע, אמר רבי יוסי, מי כמיירה, מקשה על זה, רק תיב, אין קול חדש תחת השמש. אז איך אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אומר בת פלוני לפלוני, וכרגע הזוהר מבין שהכוונה היא כאילו פה בעולם שלנו, שהקדוש ברוך הוא מזווק ואומר פלוני התחתן עם פלונית. אבל כתוב קהלת שזהו, שכאילו אין חדש תחת השמש. אתה אומר בעצם שיש חדש. מה החדש? החדש הוא הזיווגים שהקדוש ברוך הוא עושה, אבל עונה, אמרתי להגיד, הגמרא עונה, אמר רבי יהודה, זה באמת כמו גמרא, אמר רבי יהודה, זה היה קושיה רבי יוסי, אמר רבי יהודה, תחת השמש כתיב, שייני לאילה, הדיוק הוא פשוט, אין כל חדש תחת השמש, אבל מעל השמש יש חדש. וממילא, מה שכתוב שהוא אומר בת פלוני לפלוני, זה באמת התחיל עוד לפני. זה לא שזה קורה פה עכשיו, פה זה רק תוצאה של מה שהוא אמר לפני כן. ההכרזה הזאת בת פלוני לפלוני היא קורית בעולם עליון.
ושם הנשמות מחוברות כבר ביחד. כשמגיעים לפה למטה, תכף נראה, הן יורדות, הנשמות יורדות בנפרד, והן צריכות לחפש אחת השנייה ולהתחבר. אבל אין חדש, אל תדאג, זה הכל כבר תוצאה של משהו שהיה. לכן רבי יהודה עונה לרבי יוסי, זה בסדר, זה לא תחת השמש, זה מעל השמש. שייני לאלה. אמר רבי יוסי, מהי קראו זהכה? ואמר רבי חזקי, אמר רבי חייא, באי שעת הממש, דנפי ברנש, לאלמה, בת זוגו הזדמנת לו. עכשיו הוא הולך לכיוון ההפוך. הוא אומר, תגיד, בשביל מה בכלל צריך את הקרוז הזה? קרוז זה... מה העניין שקרוז? זה מופיע הרבה בזוהר, קרוז. קרוז זה, כל פעם שיש איזה מהלך חדש, איזשהו שינוי, איזו יצירה חדשה, אז יש כאילו קרוז, כן? זה מישהו ש... יש איזה בת קול כזאת בשמיים שהיא אומרת את זה. אומר רבי יוסי, תגיד, בשביל מה צריך את זה? והרי רבי חזקי אמר שכשאדם מגיע פה לעולם, אז מזדמנת לו בת זוגו. אז כאילו, מה נפקא מינה של ה... לא צריך, כאילו, לא צריך את זה. זה פה, קורה בשטח, אז מה העניין של הקרוז הזה? אמר רבי אבא, אז עכשיו, יש פה סוגיית שידוכים שרוצה, סוגיית זיווגים. איך זה עובד? מאוד מעניין. אמר רבי אבא, זכאיני נון צדיקאיה, דמנשמתהון מתעטרין כמי מלכה קדישה, עד לה ייתון לאלמה. דאחי תנינה, באי שעתה דאפיקות שבריחו נשמתין לאלמה, יש ברוך הוא בזמן שהוא ככה בורא את הנשמות, כל אינון רוחים ונשמתין, כולו כלילן דחר ונוקבה, דמתחברן כחדה. כל הנשמות הם למעשה זכר ונקבה ביחד. והתמסרן בידה דהו ממנה שליחה, דהתפקד על עידויון דבני נשא. הנשמות האלה, זכר ונקבה, למי הן נמסרות? הן נמסרות למלאך הזה שקוראים לו לילה, ולילה שמי. זה גם גמרא במסכת נידה, שכשאדם כן נזקק לאשתו, אז הקדוש ברוך הוא אומר למלאך הזה שנקרא לילה, אומר לו, ממנה אותו כאילו על הטיפה הזאת, יצא ממנה אדם כזה, יש תיאור כזה בגמרא, איזה אדם זה יהיה, יהיה נמוך, יהיה גבוה, יהיה זה, יהיה זה, כל הדברים. זה הלילה, הוא ממונה על החלוקה הזאת של הנשמות, מי למה ואיך. אז גם פה הוא ממונה על זה, למעלה הם היו זכר ונקבה, הוא ממונה על זה שהם ירדו למטה, הם התחברו זכר ונקבה. ובשעת הדנחתים והתמסרם בידוי, מתפרשין, כשהם יורדים למטה פה לעולם הזה, מה קורה להם? הם נחלקים לשניים. זאת אומרת, שמה הם אחד. זכר ונקבה, נשמה אחת. מגיעים פה למטה, הם מתחלקים לשניים. ולזימנין דה, אקדים מן דה, ואחית להו בבני נשא. אופה, לפעמים מה קורה? לפעמים הם נחלקים אחד מהשני, נגיד פה, מביא פה בהגדרה, לפעמים מקדימים זה את זה. ומוריד אותם המלאך הממונה, ועל כן צריך קרוז 40 יום קודם ביצירת הולד, כיוון שנפרדו ביציאתם לעולם. זאת אומרת, הרי מה הייתה השאלה? מה הגמרא שאלה? הגמרא שאלה, למה צריך את הקרוז? הרי באים פה לעולם ומתחברים. הוא אומר, שמע, זה לא כזה פשוט. כשמגיעים פה לעולם, זה כבר מתחיל להסתבך. יכול להיות שזה קצת יקדים, זה קצת איחר, זה לא כזה, זה לא כזה. אז צריך את הקרוז, כי הקרוז בעצם מה שהוא עושה, הוא בעצם אומר, שמע, זאת האמת, זה החיבור. לשם צריך לשאוף, לשם צריך להגיע. עכשיו בוא נראה מה קורה פה בעולם, איך זה יסתדר פה בתוך המציאות שלנו. אבל הקרוז הוא חשוב, כי אם לא היה את הקרוז, אז כאילו בכלל לא היה סיכוי למצוא את זה. כאילו, איפה אני אתחיל עכשיו לחפש, כאילו, תוך כל העולם הזה, איך אני יודע מה מתאים? אבל אם בשורש הנשמה בעצם יש איזה חיבור, אז אפילו שפה לעולם יהיה קצת איזה בעיות, אבל יש יותר סיכוי שיתחברו. טוב, הלאה. וכד מטה עידן דזיווג הדילון, עכשיו כשמגיע הזמן שהם צריכים להתחבר, קודש הבריחו, דיידה אינון רוחין ונשמתין, מחבר לון כדגמייתה ומכריזה עליו.
אז בעיקרון אל תדאג, תכף נראה שצריך קצת לדאוג, אבל מלכתחילה אל תדאג, תגיד רגע איפה אני מוצא אותה, כן? כל אחד חושב לעצמו, וואו, וואו, יש מלא בנות בעולם, יש זה, ואיפה אני יכול למצוא את מה שמתאים לי? אומר לך, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים, הוא יחבר לך את מה שצריך. וכד מתחברן, יתאבידו חד גופה, ואז הם מתחברים, יהיו שוב, יחזרו להיות אחד. חד נשמתה, ימינה ושמאלה כדכך זה, ובגין כך אין כל חדש תחת השמש. כי באמת מתחת השמש פה אין חדש, אבל איפה החדש? החדש הוא מעל, שם הכריזו, וההכרזה הזאת היא בעיקרון תשפיע פה, כדי שהם ייפגשו ויהיו אדם אחד. עכשיו שואל הזוהר, את מה שהגמרה שואלת, ויתימה, את הנינן לית זיווגה אלא לפום עובדוי ואורחוי דפרנש. אבל הרי יש גמרה אחרת, יש ממרה אחרת, אומר הזוהר, שכתוב שאין מזווגין לו לאדם אישה אלא לפי מעשיו, לפי עובדוי ואורחוי. אז עד עכשיו אמרת לי שהכל תלוי בזיווג עליון, ואל תדאג, הוא יגרום לזה שהקרוז הזה יתבצע והכל. אבל אמרת שזה פה הכל תלוי לפי מעשיו של האדם, עונה הזוהר ואומר, אחי הוא ודאי, דאי זכי ועובדוי יתקשרן, זכי להאו דילי להתחב רבי כמד נפיק. הוא אומר, הנה, פה זה מתחיל להתחבר כאילו שני הדברים. זאת אומרת, ככל שהאדם יותר זכאי לפי מעשיו, ככה יש לו יותר סיכוי לפגוש את הנשמה שמיועדת לו לפי מה שלמעלה. אם מעשיו לא מתאימים, אז הוא בעצם מכניס את עצמו למורכבות הזאת של לחפש ואולי לא למצוא את מה שממש מתאים לו. גם ככה אפשר לחבר שתי נשמות ולבנות בית, אבל כמו לפי הזוהר, הרי הגמרא עונה אבא זיווג ראשון, אבא זיווג שני, שגמרא יש כל מיני... בזוהר התשובה היא מאוד פשוטה, אכן זה לפי מעשיו, ולפי מעשיו יהיה תלוי, ככל שמעשיו יותר זה, ככה יש לו יותר... הוא יותר קרוב למצוא את הדבר שלו. אמר רבי חייא, מן ויתקשרן עובדוי, מי שמעשיו קשרים, באן אתר יתבע אהו זיווגה דילי. טוב, עכשיו ממש הוא נותן לך פה עצה מעשית, הוא אומר, טוב, בסדר, אני מדבר על אדם שמעשיו טובים, אבל עדיין כאילו, איפה, באן אתר יתבע אהו זיווגה דילי, איך הוא הולך לחפש עכשיו את הזיווג שלו? כמו שאמרנו קודם, כמו אתה מסתכל לפעמים על העולם, אתה אומר, וואלה, מאיפה זה יבוא? כאילו, אני בסדר, אני משתדל להיות בסדר, הכל, אני... אבל מאיפה זה יבוא? ואתה אומר שיש לי איזה משהו שמתאים לי, איפה אני יכול לחפש אותו? אמר לי, את הנינן, לעולם אדם, לעולם ימכור אדם, כן, פה זה גם כן גמרה, ימכור אדם כל מה שיש לו וישא, בא תמיד חכם. לתמיד חכם, פקדונה דמרי התפקד, התפקדן בידי. אז הוא אומר, תראה, אתה רוצה לחפש מה שמתאים לך, מה שמתאים לך כנראה נמצא אצל תמיד חכם. עכשיו פה צריך להגיד משהו מעשי כלפי מה שקורה בדור שלנו. למה פעם להתחתן עם בת תמיד חכם זה היה באמת הדרך היחידה להתחתן עם בחורה, אני יודע איך לקרוא לזה, בחורה טובה, בחורה רצינית, בעלת מידות, עירת שמיים וכו' וכו'. כי כל החינוך היה, כידוע, בבית. נכון, עד שהתקינו, התחילו לעשות, בישוע בן לילה, גם לה, היה לנו בדף יומי, שם התחיל לעשות בתי ספר, לגיל כזה, מקום כזה, מקום כזה. לא היה פעם, פעם היו מתחנכים בבית. אז מי שגדלה בבית של תמיד חכם, נקודת המוצא של תמיד חכם הוא כנראה באמת גם בעל מידות, וגם ירא שמיים וכולי, לא... חלילה, כן, זה משהו שהוא רק כיסוי של תמיד חכם, תמיד חכם אמיתי, אז באמת כנראה היא קיבלה את המידות האלה, מי שמה לעשות, גדלה, זה ארץ, זה יהודי, ככה שהוא לא זה. היום כותבים כבר גם הפוסקים אפילו, כן, לכאורה זה הלכה גם, אדם צריך לחפש, זה מה שצריך לחפש, זה ההוראה, זה ההוראה של גמרא. היום זה הפוך קצת לכל הכיוונים. א', לצערנו, לא כל מי שהיא בת תמיד חכם
מה לעשות? כאילו המציאות מורכבת היום. לפעמים יש... כן. אז זה אחד. שתיים, פעם שמעתי איזה וורט יפה כזה, אמרו, אולי הרב אביינר, שמעתי, אדם יישא אדם בת, שהיא תמיד חכם. זאת אומרת, לא הכוונה שהיא תמיד חכם, שהיא גדול אדום מבחינת זה, אלא בת שהיא עבדה על עצמה. והיא, כי היום באמת זה לא, זה כבר לא, זה, ברור שהבית יש לו מקום, כן, אין ספק, כאילו, זה צריך לדעת. בחינוך, בכלל. לפעמים אתה, תראו בעזרת השם, תחתנו, יהיה לכם ילדים, איזשהו שלב שאתה כל היום רק מקטר בבית על הבית ספר, ועל הגן, ועל הזה, למה הגננת הזאת, למה המורה הזאת, המחנכת הזאת. עד שנופל לך הסימון ואתה אומר, אתה אומר לעצמך בבית, בוא. בסוף 70% זה אצלי, ועוד כמה שעות ביום הילדים נמצאים בחוץ, אז בואו לא נתלה את הכל רק בהם, גם לנו יש מה, גם לנו יש מה, מה, מה לעשות, אבל לכל פנים, עדיין ועדיין נכון, שבאמת מתחנכים, גם בנים וגם בנות היום, מתחנכים באולפנות, מדרשות, כל מיני מקומות, כאילו, יש שם חינוך, ובת עובדת על עצמה, ולכן בסופו של דבר, אז מה שהיה פעם זה סיפור אחד, מה שהיום נשאר בזה אולי איזה קמצות של אמת, זה לא לגמרי לא נכון, אבל אם זה היה היום, אז הזוהר היה אומר, אם אתה שואל רגע איפה אני אמצא אותה, אל תדאג, אתה פשוט תחפש את ה... כשמצאים לך שידוך, או שאתה אומר, בקש עם מישהו, או שאתה מדבר עם מישהו, תשמע, חשוב לי שהיא תהיה 1, 2, 3, בעלת מידות כאלה וכאלה, עירת שמיים, זה, זה. כל מיני דברים כאלה, ואז אתה תמצא את מה שמתאים, כי אתה מעשה חקשרים. אז אתה הרי אדם מחפש לפי מה שהוא. אז אם הוא נמצא באיזו דרגה מסוימת, אז גם זה מה שהוא מחפש. כי הוא כזה. אז עם אלה גם זה מה שהוא מחפש. זה מה שתמיד אני אומר, זה שיחה לחבר'ה ככה בשיעור א', על למה לא התחתן בשיעור א', ופשוט הדרגה שלך היום בשיעור א', היא לא תהיה הדרגה שלך בשיעור ד'. אז חבל, כאילו, מה שתחפש היום, זה לפי מה שאתה היום. אתה בסדר, אתה נחמד, אתה בחור טוב, התחלת ישיבת הסדר, אבל אתה בתחילת הדרך. עוד לא עבדת חזק על המידות, עוד לא למדת תורה הרבה, עוד לא בנית איזה איזה. אתה תמצא מישהי שהיא כמוך. או אם אתה תלמד כמה שנים, אז אתה תחפש משהו אחר, כי אתה תהיה משהו אחר. זה בעצם מה ש... אז אם כן, אז יש דרך איך למצוא. כן? לא הייתה משהו. כן, נכון, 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 נכון. תמיד אני אומר לחבר'ה, כשמדברים על שידוכים, בשיחות האלה בשיעור ד', אז בעזרת השם, שהחבר'ה יחזרו. אז אני אומר, הנושא של משפחה. הנושא של משפחה זה נושא עדין, כי מצד אחד אי אפשר להגיד שאין למשפחה השפעה. בסוף, אם אדם גדל, ברוך השם, משפחה רגילה, טובה, הכל כמו שצריך, זה. מן הסתם זה משפיע עליו. רוב הפעמים זה אמור להשפיע עליו. ואם חלילה זה משפחה קצת מסובכת בזה, אז זה לא פשוט. אבל תמיד אני אומר להם, אתה נזכר, אתה מזכיר לי, אני אומר, אם מצאתם את רבקה, לא אכפת לכם מהמשפחה בכלל. שיהיה לבן, שיהיה בתואל, שיהיה מי שאתם רוצים וזה, אם מצאתם את רבקה, לכו על זה בכל הכוח. אז זאת אומרת, אין, בסופו של דבר, הבן אדם יש לו אחריות על עצמו, והוא יכול לגדול כששנה בין החוכים, כמו שהמדרש שם אומר, אתה יכול להיות בין קוצים, בין היום שאני אמה, ואתה יכול לגדול פרח מדהים. למה? כי בסוף יש לך אחריות על עצמך, ואתה יכול, אין מציאות שאתה לא יכול לצאת ממנה. ולכן, עם כל הבדיקה המסוימת של המשפחה, אבל בסוף, אם אתה רואה את הבן אדם ויודע עליו, שומע עליו, שהוא פרח מדהים, בסדר, המשפחה פה ושם, תיפגש איתה, אולי יהיה קצת, צריך קצת לתמרן, קצת להסתדר, אבל בסוף, ביום יום שלך, מצאת את, מצאת דבר מדהים. אז לכן, הכל ב... זאת אומרת, אתה אומר שגם אז כבר היה ברב המשכן. כן. אגב, זה לא לגמרי נכון, כי בסוף הוא שלח אותו למצוא מהמשפחה. המשפחה שלו ולא מהטמאים של כנען. ולכן, למרות שההורים שלה כבר קצת סתו מהדרך, אח שלה ואבא שלה,
אבל היא הייתה מהזרע של, כן, מהמשפחה של, של אברהם. טוב, מסיים. תנא ברזה דמתניתא. כל עינון דעתו בגלגולה דנשמתין, יחלין לאקדמה ברחמי זיווגה דילהון. ועל היי התערו חבריה, העירו החברים, אין נושאים נשים במועד, אבל מקדשין, כלומר אסור, אסור לשאת, אבל מותר קידושין, שמה יקדמנו אחר ברחמים, ושפיר כאמרו אחר דייקה, ועל כן קשים זיווגים כמי דקות שבריחו, ועל כולה ודאי כי ישרים דרכי השם. אומר דבר, דבר מדהים. כל מה שאמרנו עכשיו, עכשיו יש פה עוד, יש פה עוד סעיף אחד, וזה העניין של לקדמנו אחר ברחמים. זאת אומרת, יכול להיות שאתה מגיע לעולם, ויש לך איזה נשמה שהיא אמורה להיות שלך, אבל קרה פה משהו. מה הדבר שקרה? היה פה מישהו שהוא התאמץ מאוד, הוא נקרא בחינת אחר, פרשים פה אומרים, יקדמנו אחר. מה זה אחר? הכוונה היא מישהו שהוא אחר, זאת אומרת, הוא כאילו מגלגול אחר, הוא לא זה שהוא בשורש נשמתו היה אמור להתחתן עם הבחורה הזאת, אבל יש מושג של יקדמנו אחר ברחמים. זאת אומרת שהוא התפלל, הוא התאמץ, הוא זה, והוא כאילו זכה בדבר הזה, ולכן כאילו המסקנה היא, ועל כן קשים זיווגין כמי דקות שבריחו. זאת אומרת, לכן צריך להבין שבאמת זה לא כזה פשוט כל הדבר הזה, כי יש פה הרבה רכיבים. יש פה, כמו שאמרנו, יש עוד מעשיו של אדם, יש פה תפילות שמישהו ייכנס לזה, יש פה איך לחפש את מה שיש פה. לכן צריך הרבה תפילות, זו שורה תחתונה, לתפילות למצוא את מה שמתאים, את מה, את מה שנכון לנו, שאנחנו רוצים דבר טוב, רוצים, כמו שאמרנו, את המידות, העירת שמיים. רבי יהודה שלח לרבי אלעזר, אמר, הרזה דמילה ידענה, אינון דעתו בגלגולה דנשמתין, מן אתר להו זיווגה, כן, הוא שואל אותו, אומר, אני יודע את הדבר הזה, את הסוד הזה שהגלגול אני יודע, אבל אלה שהגיעו בגלגול נשמות ומשהו קצת הסתבך, אז איך הם ימצאו את מה שמתאים להם? שלח לי כתיב, מה נעשה להם לנותרים לנשים? הוא כתיב, לכו וחטפתם לכם, פרשתא דבני בנימין אוכח, ועל היי תנינן, שמה יקדמנו אחרי ברחמים. הוא אומר דבר מדהים, הרי מה היה עם בני בנימין? בני בנימין, הרי בהתחלה עשו עליהם חרם שאף אחד לא התחתן איתם. זוכרים? פילגש בגבעה, תנ"ך, ספר שופטים, פילגש בגבעה, עשו עליהם חרם, אף אחד לא התחתן איתם. ואז אמרו, מה, הלך שבט מישראל, ואז הפתרון היה, אמרו, כאילו שיצאו נשים לחול במחולות, שם בשילו, ובני בנימין יחטפו להם. אז זוהר אומר, מה זה יחטפו להם? באמת, מה, היו באים שם, זה בא, תופס אותה, עושה לה איזה, מה עשו, מעמיס אותה על זה, ולוקח אותה, וכאלה. הוא אומר לו, החטפתם זה בתפילה, זה כמו שמה יקדמנו אחר ברחמים. זאת אומרת, יש מציאות כזאת, שאתה, עכשיו, כאילו פה זה היה, כביכול, אמרו שלא התחתנו איתם, ואז צריך לשנות משהו, כאילו, משהו כביכול מהתוכנית, אז איך משנים משהו מהתוכנית? על ידי חטיפה. והחטיפה, הכוונה היא שהאדם מתפלל, מתאמץ, רוצה, ואז הוא מצליח כאילו לקבל את, גם אם כביכול, עכשיו הוא אמר, מה נעשה, הגלגול השתנה, באתי כאילו, לא יודע, אולי הזיווג שלי כבר היה, יהיה, לא מוצא אותו. משהו הסתבך כאילו בתוכנית האלוקית, משהו הסתבך, הוא אומר לך, אתה, אין לך מה לדאוג, אתה תחטוף, איך תחטוף? תפלל, תתאמץ, זה נקרא לחטוף. זאת אומרת, בסוף אתה תצליח להחזיר, תצליח למצוא, תצליח לקחת אליך את מה שמתאים לך, אפילו שכביכול כרגע הוא לא פה, כרגע זה לא בצורה רגילה יקרה. בצורה פשוטה והרגילה, הכל ילך כמו שצריך, ירדן שמה אחת, ירדו לפה שתיים, מצאו אחד את השני, לפי מעשיו, הכל טוב. אבל
כמו שראינו, לא תמיד הכל כזה פשוט, לפעמים הדברים הם יותר מסובכים וכו'. אז גם כשהם מסתבכים, יש פתרון, והפתרון הוא שיקדמנו אחר ברחמים. האחר במקרה הזה, זה הבן אדם, הבן אדם עצמו, שיכול להשיג את הזיווג שלו, גם אם הוא כביכול התרחק עכשיו, הוא לא בקלות כאילו מוצא אותו, יש לו דרך לחטוף אותו ולמצוא אותו, וככה להחזיר אותו אליו. טוב, זה ככה ענייני שידוכים, ממשיכים עוד קצת מחר, ואז חוזרים ל...